חודש לפני שמלחמת העולם הראשונה פורצת, חודש לפני, במאי 1914, עומד האדון הזה, ארתור ניקולסון, שממלא תפקיד של Permanent Secretary, מנכ"ל משרד החוץ הבריטי, בן אדם שהיה במשרד החוץ הבריטי שנים, וכותב בדוח רשמי, במאי 1914, את המילים הבאות, בכל השנים שבהן אני עובד במשרד החוץ, מעולם, מעולם לא הייתה תקופה רגועה יותר מבחינה בינלאומית. אם למישהו פה בקהל זה מהדהד את אותו מברק של בוקר יום כיפור 1973, שאומר סבירות נמוכה למלחמה, זה לא סתם. אבל היו להם כל הסיבות בעולם להאמין בזה. אתם יודעים מה? בואו ניקח את זה יותר. בו ביום, בתחילת יולי, כשהצבא הגרמני, 1.5 מיליון חיילים גרמנים, פולשים לבלגיה, על נשקם, המלחמה מתחילה. יש אדם שיושב על חוף הים של עיירה בלגית בשם אוסטנד, הוא אזרחה של האימפריה האוסטרו-הונגרית, למרות שהוא לא מזדהה כאוסטרו-הונגרי, יש לו דוקטורט בספרות צרפתית, הוא יהודי בכלל, הוא דובר איטלקית וספרדית ולטינית ויוונית וגרמנית ואנגלית. אם היית שואל אותו מה אתה, הוא היה אומר אני? אני בין לתרבות המערבית, אני מעל הגבולות, וזו לא היה איזושהי הבחנה אופטימית מדי, זה היה דבר קיים. אם הכרת את הקורפוס התרבותי והמדעי, היית בין באמת לחבורה מאושרת גדולה שנפרסה על כל רחבי המערב, מקצות ארצות הברית ועד פעתי מזרח אירופה, אם לא עד אוסטרליה, שראתה בעולם המערבי המשכיל כולו משפחה אחת גדולה שהתגברה כבר על השטויות והכאבים האלו של הילדות כמו מלחמות, ועתה נכון לה עתיד מושלם.